אני מתכבד להביא בפני הכנסת לקריאה השנייה ולקריאה השלישית את הצעת חוק פסיקת ריבית והצמדה תיקון מספר 9, התשפ"ד 2023. אני חייב לומר שהבאת הצעת החוק הזאת איננה דבר טריוויאלי, אדוני היושב ראש. אם תשים לב, בכותרת הצעת החוק לא מופיעות המילים לא חרבות ברזל ולא המילה טרור, אלא מופיע חוק פסיקת ריבית והצמדה תיקון מספר 9, כותרת טריוויאלית ביותר. מדובר למיטב הבנתי וידיעתי בחוק הראשון שעובר כאן במליאה מאז פרוץ המלחמה, שהוא חוק שלא קשור באופן ישיר והוצע על ידי הממשלה בזמן המלחמה. והדבר הזה קורה כמובן תודות להסכמתה האדיבה של האופוזיציה, וכמובן יושב ראש הקואליציה שדאג לקדם את החוק הזה מהבנה פשוטה מאוד. הצעת החוק הזאת שעבדנו עליה בוועדה במשך זמן רב, יש לה השלכה ישירה על המונים המונים שלהם יש חובות בהוצאה לפועל או חובות לרשויות השלטון. יחד עם המלחמה יש מצוקה כלכלית קשה שכולנו מכירים אותה וצריכים לתת לה מענה, ונותנים לה מענה בהרבה מאוד דברי חקיקה. וכאן ברוך השם היה לנו חוק שהוא תוכנן ועבדנו עליו בתקופת הפגרה באופן אינטנסיבי כדי להביא אותו עם תחילת המושב, שאמור להפחית באופן משמעותי את התשלומים שמשלמים החלשים ביותר בחברה, האנשים שמחזיקים חובות בהוצאה לפועל ולרשויות השלטון השונות. השינוי של הריבית, ההצמדה וריבית הפיגורים אמור לתת הקלה משמעותית.